היי, אני שירה מהסטודיו של שירה, ותודה שהצטרפתם אליי היום. בסרטון הזה אני הולכת לדבר יותר לעומק על תוכנת הדיזיין ספייס ועל מכונת הקריקאט. אנחנו נלמד איך בעצם אנחנו מעצבים פרויקט מההתחלה ועד הסוף, ואז חותכים אותו בעזרת המכונה. אז בואו נעבור למחשב ונתחיל משם. אז פתחנו את התוכנה, ובואו נתחיל עם איזשהו הסבר קצר על מה קורה פה בעצם. זה הדיזיין ספייס שלנו. באמצע יש לנו את הקנבס שבו אנחנו הולכים לעשות את כל העיצובים, את כל מה שאנחנו צריכים. ובצד יש לנו סרגל שמאלי וסרגל עליון. אני רוצה להראות לכם מה כל דבר עושה. אבל לפני הכל הכל, אני רוצה שתעלו לשלוש קווים למעלה, תלחצו על זה ותרדו לסטינגס. בסטינגס אנחנו נוודא דבר אחד. אם תשימו לב, יש לנו פה יוניטס, אנחנו נראה האם אנחנו רוצים לראות את כל לעשות את העבודה שלנו באינצ'ים, שזה האימפיריאל, או במטריק, שזה סנטימטר. אז התוכנה תשמור את העדפה שלכם, וזה חשוב, כי מן הסתם יש הבדל בין 5 סנטימטר ל-5 אינץ'. אני בוחרת כרגע במטריק, שזה יותר נוח לי, ולוחצת דן. עכשיו בואו נכיר את התוכנה. קודם כל, מתחת לשלוש קווים האלה, יש לנו עיגול שכתוב עליו ניו. מאיזושהי סיבה תרצו לפתוח קנבס חדש, אנחנו נלחץ על זה, זה יפתח לנו עבודה חדשה. מתחת לנו יש לנו טמפלטס, והטמפלטס זה דבר מאוד נחמד, שבעצם אנחנו עוזר לנו לדמיין את העבודה שלנו. חשוב מאוד מאוד להדגיש, הגרפיקה שאתם תכף תראו על המסך, לא מודפסת או נחתכת בשום צורה. זה ממש רק בשביל שיהיה לנו יותר קל לדמיין. אז אם אני אגלול למטה, אתם תראו שיש לי פה מדיח כלים, ויש לי פה סוואטשרט לכלב וקפקפים, ובאמת כל מיני דברים. והרעיון הוא שאם נגיד אני רוצה, אני אבחר את הקערה הזאת, ואני רוצה לעשות עליה איזשהו כיתוב, יהיה לי דרך מוחשית, ויזואלית, בעצם למקם את הכיתוב שלי, להגדיל אותו, להקטין אותו וכו', אבל כשאני אלחץ על make it, שאני אעבור לשלב הבא של חיתוך עצמו, זה כמובן ייעלם. אז זה הנושא של הטמפלטים, זה נורא נחמד. כשאנחנו רוצים לבטל את זה, אנחנו פשוט נלחץ פה על העין ונמשיך. מתחת לטמפלט יש projects, ופה הרבה אנשים מתבלבלים בין הפרויקטס לבין האימג'ס. בואו ניכנס רגע לפרויקטס. פרויקטס זה כמובן פרויקטים, ואם אתם תסתכלו, יש לנו פה את כל הפרויקטים המוכנים של קריקאט, דברים שקריקאט מההתחלה ועד הסוף מציעים לנו לעשות עם כל מיני אימג'ים שיש להם בספרייה. אתם יכולים לראות שלחלק מהתמונות יש פה מין דגלון ירוק כזה עם A עליו. זה בעצם אומר ש כל הפרויקטים שיש עליהם את הדגלון הירוק עם ה-A, שייכים בתוך המנוי של הספרייה, שמיד אני ארחיב על זה, אבל כמו שאתם יכולים לראות, באמת יש פה המון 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 אפשרויות. אני יכולה, אם זה חולצות, אם זה כובעים, אם זה באמת תחתיות, או שטיח לכניסה לבית, אז באמת יש פה המון המון רעיונות. אבל איפה אנשים קצת מסתבכים? כי אם לדוגמה, נגיד אני מחפש את ציפור, נגיד אני אכתוב bird, ואני אחפש. בואו נסתכל, בתוך הפרויקטים, בתוך הפרויקטס, שימו לב, אני יורדת למטה, אוקיי? ויש פה מלא תוצאות של כל מיני דברים שקשורים בציפור, בצורה כזאת או אחרת, בין אם זה כיתוב או בין אם זה איזושהי יצירה. העניין הוא שאני רוצה למצוא, אני רוצה למצוא כל מיני אימג'ים של ציפורים. אני לא רוצה לאו דווקא עבודה שלמה שמשלבת ציפור. אז שימו לב, זה בדיוק ההבדל בין פרויקטים לבין אימג'ז. אנחנו נקפוץ אחד וניכנס לאימג'ז. בתוך האימג'ז זה בעצם ספריית הקריקאט שלנו. פה יש לנו כל מיני קטגוריות. יש לנו את הפיצ'רס, שזה בעצם משהו הכי חדש נקרא לזה, recently added. חינם השבוע, free this week, בסדר? ואנחנו רגע ננסה להסתכל על כל התמונות. שימו לב, זה בעצם ספריית הקריקאט, ואתם תראו ש
יש לנו פה מעל ל-284,312 אימג'ס, זה מטורף. בתוך זה אתם תמצאו כמעט כל דבר שאנחנו נרצה. עכשיו, אם נגיד פה אני אכתוב, נגיד אני ממשיכה עם הקו של לחפש איזושהי ציפור, אני אכתוב bird, שימו לב שזה מצא לי 4,704 תוצאות, אוקיי? אני יכולה לגלול לי למטה, יכולה לגלול לי למטה, ובאמת להשתמש פה בכל כל דבר, כל דבר שמוצע, כל עוד כמובן יש לי את המנוי. אוקיי? אז זה באמת משהו להכיר, זה עושה לנו את העבודה נורא נורא קלה. אבל נניח ואנחנו לא רוצים, נניח ואנחנו לא רוצים להיכנס למנוי, או ניסינו את החודש ואנחנו רואים שאנחנו לא באמת עובדים בזה, לא באמת עובדים עם זה וזה לא משתלם לנו, זה בסדר גמור. שימו לב שבתוך הספרייה של קלאט יש לנו גם דברים שהם פרי. אם תסתכלו בצד יש לנו פילטרס, יש לנו כמה אפשרויות של סינון. פרי, סייב, דברים שאהבתי ושמרתי על ידי לחיצה פה על הדגלון הקטן. יש לי, אני יכולה לבדוק operation type, שבו אני יכולה להחליט אם אני רוצה קבצים שהם רק קאט, רק חיתוך, רק ציור, print and cut, שזה בכלל להדפיס ולחתוך, אולי אפילו cut ודרו, אותו דבר עם layers, שזה שכבות, האם אני רוצה שזה משהו עם layer אחד, או אני רוצה layerים, כמה layerים וכמה צבעים, אחד על השני. באמת יש לי פה אפשרות לצמצם מאוד. חזרה לנושא של קבצים בחינם, גם בתוך הספרייה יש לנו לפעמים קבצים בחינם, לפעמים גם משתנים, הם לא נשארים תמיד. בואו נלחץ על אפשרות הפרי ונסתכל. אז באמת יש פה כרגע 2,645 אימג'ס, שווה תמיד לבדוק, להסתכל, לפעמים זה משהו שיכול מאוד לעזור לנו במקום שנצטרך ליצור אותו בעצמנו או לייבא אותו מבחוץ. אז במידה וראיתי משהו שאני אוהבת, אוקיי, בואו נסתכל, מצאתי איזשהו אובייקט או גרפיקה שמוצאת חן בעיניי, אני לוחצת עליה, שימו לב שלמטה היא מופיעה לנו כבר, אנחנו יכולים להוסיף כמה במקביל, אנחנו גם באותה מידה יכולים למחוק, אוקיי, וברגע שהחלטנו מה אנחנו רוצים לייבא מהספרייה, לקנבס שלנו, אנחנו נלחץ Add to Canvas. מהמם. אז ברגע שלחצתי Add to Canvas, שימו לב, חזרנו לעמוד הקנבס שלנו, ושימו לב שאם אני לוחצת על האובייקט, בעצם על התמונה, על הגרפיקה, פתאום מופיע לנו כמה דברים. דבר ראשון, יש לנו הסרגל העליון נהיה אקטיבי, אנחנו יכולים ללחוץ ולעשות פה כל מיני דברים, וגם הסרגל בצד, שימו לב, אנחנו ממש יכולים לראות את השכבות, ממה הדבר הזה בנוי, אוקיי? ועכשיו, אם אנחנו נלחץ על העיניים בצד, אתם רואים? אני יכולה ממש להחליט שחלק מהשכבות לא יראו אותם, אולי אני רוצה להסתיר אותם, אולי אני רוצה בכלל את הדבר הזה רק בשחור ולבן, אז באמת, את כל ההחלטות האלה אני יכולה לעשות פה בצד. אבל לפני כן, בואו נלמד טיפה על התוכנה, מה אנחנו יכולים לעשות. אז אם אני אלחץ על האובייקט, אם אני אלחץ על הגרפיקה, טוב, אז יש לנו ארבע עיגולים כאלה מסביב לאובייקט, יש לנו את ה-X שמוחק, אנחנו יכולים למחוק את זה מכאן, אנחנו גם יכולים למחוק את זה פה מהצד, אם תסתכלו, יש לנו כאן את אפשרות דילית, אתם תראו שבתוכנה הזאת יש הרבה דברים שאפשר לעשות מכמה מקומות, אותו דבר בכמה דרכים, כל אחד ימצא איך נוח לו. אז אם אני לוחצת על ה-X כמובן זה מוחק לי, אוי, אבל נניח שמחקתי את זה בטעות ואני רוצה שזה יחזור אליי, אני פשוט לוחצת על החץ, שימו לב פה למעלה, אני לוחצת על החץ ואוי, זה חוזר. בסדר? אז בדיוק כמו בכל תוכנה אחרת, חץ לכיוון אחד עושה undo, שזה בעצם מבטל את הפעולה האחרונה, חץ לצד השני עושה redo, שזה בעצם מחזיר את הפעולה קדימה, אוקיי? אז נחזיר רגע, עוד פעם נלחץ על האובייקט שלנו, ושימו לב, לצידו יש לנו את הגלגל רוטציה, אני יכולה לגלגל, יכולה לסובב, אוקיי? אני יכולה לסובב לאיזה כיוון שאני רוצה. נמשיך לכפתור השלישי, יש לנו פה סימן של מנעול, שימו לב שאם אני לוחצת עליו,
אוקיי? המנעול נפתח. מקום נוסף שאני יכולה לראות אותו, זה ממש בסרגל העליון. אתם רואים? ברגע שאני לוחצת על אחד מהם, או על המנעול הקטן פה, או בתמונה עצמה, זה נפתח. וברגע שאני פותחת את המנעול, תראו, אני יכולה להגדיל ולהקטין, אוקיי? בלי לשמור על הפרופורציות. אני אחזיר רגע אחד אחורה, ואנחנו נוודא שזה אכן נעול, שהמנעול אכן נעול. בדיוק באותה, על אותו היגיון, שאם המנעול פתוח, אני יכולה לשנות את הפרופורציה ולמתוח איך שאני רוצה. ברגע שהוא סגור ואני אגדיל ויקטין, זה ישמור לי את הצורה כמו שהיא. זה לא ישנה אותה מבחינת רוחב, אלא רק יגדיל ויקטין. טוב, אז עכשיו שאנחנו מכירים קצת יותר מהאפשרויות, בואו נלך רגע לסרגל בצד ונסתכל על השכבות השונות. שימו לב שברגע שאני לוחצת על הדמות, כל השכבות מסומנות, כל השכבות נצבעות. זה אומר שהדמות הזאת, הגרפיקה הזאת, נמצאת בתוך קבוצה. אם תסתכלו כאן למעלה, יש לנו פה את האפשרות של Ungroup. Ungroup זה פשוט אומר שאנחנו הולכים לפרק את הקבוצה הזאת. אנחנו הולכים להוציא כל שכבה להיות בעצמה. ככה שאם אני יזיז, אם אני ארצה לבחור כל דבר בעצמו, אתם רואים? כל דבר זז בפני עצמו. אני אחזור רגע אחורה, ואני רוצה להראות לכם עוד כמה דברים. ברגע שאנחנו פירקנו את הגרפיקה מהקבוצה, אם נחזור לסרגל העליון, פתאום אנחנו יכולים לבחור צבע. מה הצבע של החומר שאני הולכת לחתוך? אנחנו יכולים להשתמש בזה בשביל לדמיין את העבודה שלנו, אוקיי? אבל חשוב להבין שכל צבע שאנחנו נבחר, מבחינת המכונה, זה מייצג חומר כלשהו. המכונה לא מעניין אותה באמת איזה חומר אנחנו הולכים להשתמש, אלא אם כן מדובר בפרינט אנד קאט, שאז המדפסת בעצם תדפיס את מה שאנחנו מעצבים. בכל הנושא של החיתוך, הדבר היחיד שהמכונה אכפת לה, זה האם הכל היא הולכת לסדר במשטח אחד, כי זה חומר אחד, או מדובר בעצם בחומרים שונים או בצבעים שונים. אז אם אני אלחץ פה Make it, אתם יכולים להסתכל שכל שכבה כזאת, הפנים יהיו על שכבה שחורה, כי ככה הגדרתי את זה. אוקיי, יש לי פה איזשהו קטם בצבע פרסק בהיר, הפרסק כהה, ומין כתום כזה, אוקיי? עכשיו, אם אני ארצה שהכל יהיה ביחד באותו צבע, אני פשוט אסמן את הכל, ילחץ פה על הסימן שאלה, כי הוא לא כל כך יודע, יש פה מלא צבעים, ילחץ על שחור, אוקיי? וכשאני ילחץ על make it, אתם שמים לב איך זה מזג לי את הכל לאותו משטח? אז זה נורא חשוב לדעת, כי זה עוזר לנו לפעמים בעבודה, יש דברים שאנחנו כמובן לא נרצה שיהיו באותו דבר, ויש דברים שכן. אז חשוב לשים לב לזה. אני אעשה רגע undo ויחזור אחד אחורה. אוקיי? הדבר הבא שאני רוצה להראות לכם, אם אני מסמנת את כל השכבות, את כל הדמות חזרה, אני יכולה ללחוץ כאן על גרופ ולהחזיר אותה בעצם לתוך קבוצה. זאת אומרת, אחרי שפירקתי, אני יכולה גם להחזיר. או להבדיל, דברים שמגיעים לא בתוך קבוצה, לא ביחד, אני יכולה לסדר אותם ואז למזג אותם לקבוצה. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, יש לי פה duplicate. אני יכולה ממש להכפיל את כל מה שקורה כאן. נניח ואני רוצה שניים או שלושה. אוקיי. וכמובן שאני גם יכולה ללחוץ על delete. אני יכולה למחוק גם מהדמות עצמה וגם מהצד. אז עכשיו אנחנו נמחוק את הגרפיקה הזאת. ואנחנו נלך פה לסרגל השמאלי, נלחץ על Shapes. שימו לב שיש לנו פה הרבה אפשרויות בחינם, כל מיני צורות בסיסיות, יש פה משולשים, לב, כוכבים, מרובע עגול, באמת, כאילו, יש לנו פה הרבה אפשרויות. בואו ניקח לנו לב, נגדיל אותו קצת, ובואו ניקח ניקח לנו כוכב. אוקיי, עכשיו בשביל ההדגמה אני רוצה לשנות להם את הצבע, שיהיה ככה יותר ברור לראות. נעשה אותם ברוד. נעשה את זה תכלת.
אוקיי? עכשיו אני רוצה להראות לכם בעצם את שורת האפשרויות שיש לנו מתחת לשכבות. אם השכבות שלנו כאן, בצד, שימו לב, אני הולכת לסמן את שניהם. ופתאום יש לנו אפשרות של Slice, Weld, Attach ו-Flatten. בואו נראה מה כל דבר עושה. נתחיל עם הסלייס. אני אמקם שנייה אחת, אחד מעל השני. ושימו לב, Slice זה במצב שבו אני רוצה לחתוך. אני רוצה לחתוך משהו מתוך משהו. אני אסמן לי את שתי השכבות, ואני אלחץ על Slice. תראו מה קורה. בעצם עכשיו זה יצר לי הכוכב המקורי, אז יצר לי חיתוך שלו, אוקיי? עכשיו יש לי עוד כוכב, כמו הראשון, ובלב בעצם יש לי את החיתוך של מה שעשיתי. אז זה מצבים שבהם אני רוצה לחתוך משהו ממשהו. זה יכול להיות, אני יכולה לעשות את זה עוד כמה פעמים שאני רוצה. כן, לשים לב שכל פעם אנחנו יכולים לבחור רק שתי שכבות. עכשיו אני אבחר שלושה שכבות, שימו לב שאין לי כבר אפשרות לעשות סלייס. כל פעם אני יכולה לעשות את זה רק עם שתי שכבות פועלות. נניח אני רוצה לעשות את זה שוב, אני מסמנת אותם, ועוד הפעם סלייס. עוד הפעם יהיה לי את הכוכב המקורי, ואת השני כוכבים שחתכתי כבר. זה באמת אפשרות נורא טובה כשאנחנו רוצים לחתוך משהו החוצה. אפשרות נוספת זה נניח שעשיתי סלייס, או להבדיל. יש לי עכשיו פה כמה דברים שאני רוצה למזג אותם ביחד. אני לא רוצה שהמכונה תחתוך. תראו, איפה שאנחנו רואים קו, שאנחנו רואים סימון של משהו, המכונה יודעת לחתוך. אני רוצה שכל זה יהפוך להיות צורה אחת. זה האפשרות הבאה שלנו, Weld. ברגע שאני אלחץ על Weld, פשוט ימזג את כל הצורות ביחד, ויהפוך את הכל למין צורה סגורה כזאת, שהמכונה תחתוך רק מסביבה. היא לא תחתוך שום דבר מבפנים. זה גם הרבה פעמים יכול להיות לנו טוב, זה יכול להיות לנו טוב גם בטקסט, טקסט מחובר לצורך העניין. אנחנו נחבר כמה אותיות ואנחנו נעשה Weld, כי אנחנו נרצה שזה יחתוך את זה כמילה אחת ולא כאותיות בודדות. אז זה משהו להכיר. הבא בתור זה Attach. בואו נעשה דבר כזה. אם אני עכשיו לוחצת על Make It, תראו מה קורה. יש לי את הלב עם הצורה, את הלב עם הצורה של הכוכב, חתוכה ממנו. יש לי את הכוכב בצד, אוקיי? ויש לי כוכב במקום נוסף, בצבע אחר, במשטח אחר. נניח שאני רוצה שהכל יהיה ביחד, אוקיי? אני רוצה עכשיו לחתוך, נגיד, איירון-און, או כל דבר, או ויניל, ואני נורא חשוב לי איך הדברים יושבים. אני לא רוצה לחסוך מקום במשטח, אלא אני רוצה שזה ייחתך בדיוק ככה, כמו שאני רואה על המסך. מה שאני אעשה, אני הולכת לסמן את הכל, ואני אלחץ על Attach. Attach, בדיוק כמו הסימון שלו, של מין התו כזה, פשוט מחבר לי את הכל, ושומר גם על המיקום של זה במשטח. אם אני אלחץ על Make It, שימו לב, בדיוק איך שראיתי את זה על הקנבס שלי, ככה אני רואה את זה גם על המשטח. זה יהיה לי טוב, באמת, לכל מה שקשור, כל דבר בעצם שאני צריכה שישמור בדיוק את המיקום שלו. שאחר כך אני אוכל להעביר את זה בדיוק כמו שזה. אוקיי? ו-flatten, שזה האחרון שלנו, אוקיי? זה בעצם ממזג לי את הכל לאיזשהו דבר שאני יכולה לעשות לו. תראו, השתנה השם פה, ל-print and cut. אם לצורך העניין אני אקח, בואו נחפש משהו שזה יהיה קצת יותר ברור, הנושא הזה. אני אקח את הארנב החמודי הזה, שיש לו מלא שכבות, אתם מיד תראו. יש לו מלא שכבות, אתם רואים? יש פה באמת כמעט מלא צבעים. עכשיו נניח שאני רוצה להפוך את זה למשהו שאני קודם כל ידפיס, ורק אחר כך מסביב המכונה תחתוך. במצב הזה אני אלך פה לפלטן, אני אלחץ על הפלטן, ושימו לב מה קרה. זה שמר לי את כל, זה שמר לי את כל הצבעים, זה שמר לי את כל השכבות, אבל זה קיבץ אותם לשכבה אחת שאותה אני יכולה להדפיס ואז לחתוך. בעצם, טוב, אז אנחנו עכשיו כבר מכירים את רוב הסרגל השמאלי, את כל מה שקורה בצד של השכבות, גם האפשרויות למעלה וגם למטה. הדבר האחרון ומאוד מאוד חשוב שכדאי להגיד על התוכנה, שמאוד יעזור לכם, זה שימו לב, אם אני אסמן את שתי השכבות האלה, מה קורה לי למעלה? יש לי אפשרות של
אדיט, אני יכולה לחתוך את זה, אני יכולה לשכפל את זה. יש לי פה אפשרות של אופסט, שעל זה אנחנו נדבר. אבל הדברים הכי חשובים בסרגל כלים העליון, זה ה-Aligned, Range, Flip וה-Side. שימו לב, Align זה בעצם עימוד, אנחנו מיישרים את הדברים לפי כל מיני אפשרויות. אני יכולה לבחור Align Left, ואז הכל יזוז הצידה. תראו, אנחנו לא רואים את זה בכלל. אני יכולה, בואו נקטין את זה רגע. יופי. אני יכולה לבחור את שניהם. נגיד משהו שאני משתמשת בו הרבה, זה Align Top. אני רוצה שהם שניהם יהיו באותו מקום. Align Bottom, אותו דבר, רק עם התחתון. עכשיו שימו לב שנניח, נניח אם יש לי כמה דברים אותו דבר, אוקיי, נניח. עכשיו אני רוצה שזה, אני רוצה שזה יסדר לי את זה גם באותה שורה וגם במרווחים שווים. אז קודם כל אני אעשה Align Bottom, שזה יהיה הכל באותו קו, ואז אני אעשה Distribute Horizontally. אוקיי? באותה מידה אני יכולה לעשות גם Vertically. זה הכל שאלה של מה שאני צריכה. אם אני אזיז אותו עוד קצת, את האחרון, ועוד הפעם יסמן את הכל, ילחץ על Distribute Horizontally, שימו לב, עוד הפעם, זה פשוט מחלק לי את המרחקים בצורה שווה. אז יש פה באמת כל מיני דברים, אם אני אעשה סנטר, אז כמובן הכל יזוז לאמצע. אז יש פה באמת מלא דברים שיכולים לעזור לכם, לסדר את הטקסט שלכם, לסדר את התמונות, את מה שאתם בעצם רוצים לחתוך. Arrange זה פשוט איזה שכבה היא לפני מה. אז אם נגיד יש לי שכבה אחת שהיא שונה מהשאר, אבל אני לא רוצה אותה פה, אני אשנה לה את הצבע, אני לא רוצה אותה מעל כולם. אני יכולה לסמן אותה, ללחוץ על הריינג' ולשלוח אותה אחורה. אתם רואים את ההבדל? איך זה נראה שונה? אז זה משהו, ככה לשחק איתו, להבין אותו, לראות בעצם איך זה יכול לעשות לכם את החיים קלים יותר. פליפ אותו דבר, אני לוחצת עליו, אני יכולה לעשות פליפ לצדדים, פליפ למעלה למטה. ואחרון חביב, זה נושא הסייז. אם מקודם דיברנו על זה שאנחנו יכולים להגדיל מהעיגול הזה של החץ למעלה למטה, אני גם כמובן יכולה לבוא וללחוץ, נגיד אני רוצה את זה 8 סנטימטר. ברגע שאני אלחץ Enter, זה כבר ייחשב לי את הגובה. אז זה באמת, אלה הדברים אני חושבת שהכי עובדים איתם. גם אני, זה מה שביום יום שאני רוצה לסדר, נגיד, שאני רוצה לסדר קבצים, אני יכולה לקחת את שלושת אלה, לסדר שהם כולם יהיו בקו ישר, אוקיי, להגדיל, להקטין, נגיד אני רוצה שכל הדבר הזה לא יעבור את ה-15 סנטים בחיתוך, אוקיי? בבקשה. טוב, אז עכשיו שאנחנו מכירים את התוכנה, או לפחות את רוב האופציות שלה, בואו נעשה פרויקט מההתחלה ועד הסוף. אני הולכת להיכנס רגע לאימג'ס, ואני הולכת, כתבתי לי פה למעלה cute cat, וזה מה שאני הולכת לעשות. אני הולכת להכין מזה איזשהו כרטיס. אני מייבה בעצם את הדוגמה שלי, ואתם יודעים מה? בואו נלחץ גם באימג'ס ונכתוב card base. לא ניסיתי את זה קודם, אבל אני מאמינה שזה קיים. הנה, בבקשה, וזה אפילו חינמי. בואו ניקח אותו, נוסיף אותו לקנבס שלנו. תראו איזה יופי, זה מגיע עם העטפה. עכשיו, אתם יכולים לשים לב שהכיוון פתיחה הוא הפוך ממה שאנחנו צריכים. אז אני לחץ על פליפ, ופליפ הוריזנטל, בעצם להחליף את הכיוון של כל הדבר הזה. נעשה לזה ungroup, כי אני לא הולכת להדפיס כרגע את המעטפה, רק את הכרטיס. ותראו איזה יופי. אני אמקם לי את הכרטיס, בואו נראה איזה גודל אנחנו רוצים. 25. על 17, אוקיי, נלחץ לו ב-range, נשלח אותו אחורה,
כי אני רוצה לראות את העיצוב שלי מעליו. אני מקטינה וממקמת לראות איך זה הולך להיראות. אז בואו נוסיף גם טקסט. אני לוחצת על אפשרות הטקסט שלי, ובגלל שאני רוצה לכתוב בעברית, אני הולכת קודם כל ללחוץ על הפונט, על החץ הקטן, ואני הולכת לעבור לסיסטם. אתם רואים שיש לי פה את אפשרות ה-all, שזה הכל, ויש לי עדו אפשרות של סיסטם. הסיסטם זה בעצם כל הפונטים שיש לכם במחשב שלכם, אז אתם יכולים להשתמש איתם. אני אעשה סרטון מלא על כל נושא הפונטים, מאיפה להוריד, איך להוריד, איך להתקין ואיך להשתמש, עם כל מיני טיפים וטריקים בסרטון נפרד, כי זה באמת נושא בפני עצמו. אבל בינתיים אני כן רוצה להראות לכם את האפשרות, בואו נבחר איזשהו פונט נחמד. אני הולכת להוסיף טקסט, בחרתי, לחצתי על לחצן הטקסט, שיניתי את הפונט כמו שהראיתי לכם מקודם, ועכשיו אני רוצה לכתוב את השם של הבת שלי, כי יש לה קטע עם חתולים. עכשיו שימו לב שאם אני אכתוב את זה בצורה כזאת, זה חותב לי הפוך. זה משהו שאין לו עדיין פתרון מובנה, עובדים על זה. אבל שימו לב שמה שאני יכולה לעשות ממש בקלות, פשוט לוחצת אחרי כל אות. אוקיי? ווואלה. אם יש לי טקסטים יותר גדולים, אז נגיד במצב כזה, אני אחפש בגוגל היפוך טקסט, אכנס לאחד מהאתרים האלה, אכתוב מה שאני צריכה, יהפוך, ואז פשוט ידביק. אוקיי, אז אני רוצה, בוא נראה, כמובן שאני יכולה לסמן את שניהם ביחד, לעשות ארנג', אוקיי, זה נראה לי טוב. עכשיו מה שאני הולכת לעשות, אני הולכת לתפוס את הטקסט ואת הכרטיס בסיס שעשיתי. אוקיי, לסמן את שניהם ולעשות סלייס. אני רוצה בעצם שהמאיה יהיה חתוך. אוקיי, אז שימו לב, כמו שראינו, ברגע שאני לוחצת על make it, זה לא נמצא ביחד, אני צריכה לעשות attach לחלק מהצבעים ביחד. אז קודם כל אני מסמנת את הגרפיקה של החתול, אני עושה ungroup, שזה בעצם פרק את הקבוצה, שיהיו לי שכבות שונות, שכל דבר יהיה בשכבה משלו. אני בוחרת כל פעם ביחד את הצבע, נגיד, במקרה שלי יש לי פה שני צבעים. אז כל הוורודים, בחרתי אותם, ואני לוחצת attach. אני אעשה את אותו דבר גם לשחורים, כי אני רוצה שהכל בעצם ייחתך לי בצורה שאני רואה את זה על המסך. אחרת לא יהיה לי שום דרך לסדר את זה. בסדר? עכשיו אם אני לוחצת make it, בואו נראה מה קורה. מהמם, הנה הפנים של החתול. הנה הלחיה עם אף וככה מה שזה, והכרטיס עצמו. אני לוחצת continue. יופי. אז המכונה הדלוקה, שלחנו את זה לחיתוך, הגענו למסך החומרים. שימו לב שאנחנו צריכים בעצם להגיד למכונה איזה חומר היא הולכת לחתוך, היא לא יודעת את זה. באותה מידה אנחנו גם נצטרך להתאים את הסכין הנכונה למה שאנחנו רוצים לחתוך. במקרה שלנו, היום אנחנו נחתוך ויניל, שזה סוג של טפט, סוג של מדבקה, וקארדסטוק, סוג של בריסטול. אז אנחנו נתחיל, בואו נראה מה נתחיל, בואו נתחיל עם הבסיס. נתחיל רגע עם הקארדסטוק. אוקיי, מיקמתי את הקארדסטוק בדיוק על המשטח שלי. אני הולכת להטעין אותו פנימה, ללחוץ על החץ הזה שמטעין ומשחרר לי את המשטח. ואני הולכת לבחור קארדסטוק, במקרה הזה אני אבחר מידיום קארדסטוק. אבל שימו לב שאם אני אלחץ לי על ה-Browse Materials במחשב, זה פותח לכם באמת אין סוף של אפשרויות, של חומרים שקריקט כבר הגדירה. כן לקחת בחשבון שלפעמים אנחנו נצטרך לעשות ניסיון אחד או שניים, אולי באיזושהי פינה. לפעמים מה שאנחנו חושבים זה לאו דווקא יהיה הדבר הנכון. ולכן יש פה גם הרבה ניסיון ותהייה, תקחו את זה בחשבון. אחרי שבחרתי את החומר שלי, שימו לב שעוד הפעם זה מהבהב לי, ואני לוחצת, שולחת את זה בעצם לחיתוך.
המכונה עושה פיינליזינג, ממש ככה סוגרת את כל העניין, והיא מתחילה לחתוך. בדרך כלל חיתוך כזה ייקח לנו משהו בסביבות הדקה, אולי אפילו קצת פחות. בואו נראה. החיתוך שלנו נגמר, אני לוחצת שוב פעם על החץ, זה משחרר לי את המשטח, נשים אותו רגע בצד. ייקח משטח נוסף. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לשים את הוויניל. הוויניל הוא סוג של טפט, כמו שאמרתי, דביק. החבילות של קריקט, האמת, מצוינות למי שרק מתחיל, כי תראו, בכל חבילה יש לנו דף אחד מכמה צבעים שמתאימים אחד לשני. אז זה באמת מאוד מאוד נוח. אז אני הולכת לקחת מפה את השחור, שנמצא לי כאן, ואני אדביק אותו אותו דבר על גבי המשפח. שהצד המבריק כמובן למעלה. אני שמה את הוויניל השחור, אוקיי? חשוב להדביק טוב טוב, וגם אנחנו יכולים, אוקיי? ולהדביק את זה שזה לא יזוז לנו על המשטח. מכניסה את המשטח, ובמקרה הזה אני צריכה לחזור רגע אחורה במכונה ולבחור את החומר הנכון. במקרה שלי זה ויניל. אז בואו נראה, אני לא אוהבת לחתוך על ההגדרה של קריקט של הויניל, זה לא תמיד עובד לי. אני אכנס רגע לבראוזר על מטיריאלס, אכתוב פה בסרצ' בחיפוש. ליתר ביטחון אני אחליף פה את הלחץ, את הפרשר למור, סתם בשביל לוודא שזה באמת ייחתך. לוחצת על המהבהב והמכונה מתחילה. רגע, רגע, מכונה תעצרי. אוקיי, אז אני בוחרת את הויניל הנכון. בואו ננסה, אתם יודעים מה, אפילו על מאט ויינל, אני רואה ששמתי אותו בפייבוריטים שלי, במועדפים, כנראה שזה יהיה בסדר. ואני בוחרת, הכי הכי חשוב, אני רואה שהצבע שעל המשטח שלי הוא גם הצבע בתוכנה, שאני חותכת את הדבר הנכון. אז דקה אחת, טוב, הכנסתי, בדקתי שאכן המשטח שלי במקום, ואני הולכת ללחוץ על האור המהבהב. אבל המכונה הולכת להתחיל. נגמר לנו החיתוך, אנחנו נוציא אותו, ואנחנו פשוט נזין את החומר השני, שזה הוורוד. אנחנו נשארים על אותה הגדרה, זה נוח. אוקיי, okay. אני פשוט מחלפת את הויניל מהמשטח, תכף אנחנו נשתמש בו, ואנחנו נשים את הוורוד. אז סיימנו עם השחור, אנחנו רק נסיים גם עם הוורוד, בדיוק אותו דבר, נכניס את המשטח שלנו פנימה, נלחץ על החץ, ברגע שזה מוכן האור יהבהב, אני אלחץ עליו, ואנחנו מוכנים. בינתיים אני יכולה לגזור סביב איפה שזה חתך לי. אוקיי. ותכף אנחנו נסדר את זה למדבקה שמישה ונסיים את הפרויקט. כל שנותר לנו הוא להרכיב את הכרטיס. אז יש לי את הבסיס שלי. יש לי את השכבה השחורה ואנחנו נוסיף גם את האקסנטים הוורודים. כמובן שאנחנו נשתמש בדף הזה עד תום. אני לוקחת איזשהו כלי שיעזור לי, זה כלי שנקרא וידינג, אוקיי, אני פשוט מרימה את כל את כל מה שאני לא צריכה, נשאר לי רק החיתוך.
בעדינות, כי בגלל שאנחנו עובדים פה על קארדסטוק, אוקיי? יש לנו גם סיכוי להרים את הנייר, לקרוא אותו, אנחנו לא רוצים את זה. אז שנייה נעודד אותו לרדת, הטרנספר טייפ, יפי. ניקח את הכרטיס, נקפה לנו אותו. פה בפנים כמובן אפשר לכתוב. תודה רבה לכם שהצטרפתם אליי היום. אני מקווה שלמדתם קצת יותר על ה-Design Space, על כל האפשרויות. ואתם מוזמנים כמובן לעקוב אחריי, לעשות לייק, לכתוב תגובות אם יש לכם שאלות, יש לכם בקשות. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!